בחיים לא שיחקתי אותה. איזה מפה? אוהל ריג, לא? טוב, תשים אויל ריג. יאללה, שימו רדי. יש את המפה הזאת עם הוונטות, גם טוב. אני איתך... למה? אנטוניו. טיילר, אתה לא אומר לי איזה קופסה קיבלת את זה, אה? מי אמר שהוא לא אוהב את המוד הזה, בוטשר? אני לא אוהב. מי זה, אני דניאל? כן. למה אתה לא אוהב? לא כיף, אחי. איפה נעלמת, אחי? מת. מי לא אוהב, דניאל? כן. למה, אחי? אחלה מוד שבעולם. זה נוסטלגיה. למה לא פוגע אותך, אחי? הליין הזה לוקח לי את הנשק. מניה גדול אתה בוטשר. יואו. כמה? וואי, התנהגתי לך את כל המחסנים. זהו, לא. אחי, מה זכר מה את זה, הוא זה? האקר, אחי, ועוד עם אקדח, נו, נראה לכם הגיוני? אבל בוטשר, למה לא לקחת את הדיסקיות? זה היה מאחוריך. לא, אתה תהיה זה, הביג בוס. עם לי בוטשר, אני שונא אותך בכל רמה חברה, אחי. הנה, אתה עוד פעם, אחי. מה, יש למעלה דיסקית, איך נגיע אליה עכשיו? לא בעיה, מה בעיה? טראבלר, אתה עושה טים ביחד עם טיילר? אתה לא הורג אותו בכוונה? כי מי? אני ראיתי את זה עם גל, למה אתם לא הורגים אחד את השני? איזה גל, אחי? די, נו, יש לי את זה מוקלט בווידאו, נו. הוא עולה בסולם ואתה לא יורה אליו, אחי. איזה סולם? הוא לא רע. מה? כמה קיים איתך? אוי. אני מת. אבל לא הרגתי אחד, אחי. הרגתי 3. הייתי בטוח שהקופסה שם, אמרתי יאללה נו. נלך לשם. לא, מי עם המוקשים? בחייאת, גל, אחי, למה? מה הבעיה? מה הבעיה אחי? דגל? אחי, מוקשים זה סתם מסריח. למה? זה כי חלק מסריח, מהטקטיקה. אחי. תרמו את השחר, תאמין לי. בוא'נה, כל הספיינט יש להם כאילו יותר חיים. כן, יותר קשה להרוג אותם, יש להם מלא פרוטקשן. כן. נתקעתי במדרגות. סתם נסתיים על זה. וואו. Round start. לא, בוטשר, זה כבר מוגזם שאתה הורג עם סכין ועם אקדח, לא הבנתי את הפוזות, אני באמת לא הבנתי. לא הבנתי. יואו! Round start. אני צריך להרוג אותו מהר. מה, אנטוניו, מה? נו מה? עם מאג, אחי. לא מאמין. לא, זה מסוכן פיצוץ עכשיו. צריך להרוג אותו דחוף. ביי.
אחי, אני פשוט לא מגיע עכשיו. מה זה עכשיו? מה זה המיינס האלה, אחי? האמת שזה לא שלי. מה זה, יש פה אחד תקוע. דיסקית... נו... אין עליהם 4 כבר. אני לא עם 4, אני עם 3, אחי. מי הרג אותי? לא מאמין. יואו. אוי, כמה חיים אתה? 6. איזה זונה. הוא למעלה, אחי, עם 6 חיים, אחי. מרחוק הוא רואה... Round start. מה? די. כן, הייתי FK. בוטשר למעלה. Round start. אתה מת, אה? הוא עלה למעלה, למנוף, יש מישהו על המנוף למעלה. על המנוף למעלה. מי הרג אותי? כן, כי הייתי מרוכז למעלה. נו מה, אף אחד לא יהיה על זה? למה? דניאל מתקרב, זהו, דניאל... Round start. מה? דניאל מת, אחי. עוד אחד, תשימו לב שאתם לוקחים את כל הזה, לפעמים יש... יואו! מי, זהו, מישהו חייב לקבל את זה. הרגתי את עצמי. יאללה חברים, מה זה הדיסקיות, אנחנו דורכים על... הנה יש לנו מישהו נראה לי, עוד אחד. דניאל עוד אחד. Round מה זה start. לאג? איזה לאג, אחי? איזה מה זה? לאגים. יש לאגים במשחק גם לכם. רגע, לי. היי, מה זה היה לי? למה אני בתקיעות כאלה, גם אתם? היה לי לאגים של החיים. בגלל זה לא... יופי, התאבדתי. בוטשר יקוסי. כן, בוטשר כוס. יאללה חברים, 4 דקות, נספיק? יאללה, קח את זה כבר, נו, תסיים את זה. יש לכם גם מה זה? קפיצות, תקיעות? מה זה הקפיצות האלה, אחי? לא יודע, אני בלאגים, אני לא צריך לראות. מה, איזה מוזר. יש מלא לאגים, אחי. תגיד לי, אתה מסתכל. זה האיראנים, מכניסים את המשחק, האיראנים. כן, אני קופץ בלינקים. אחורה. נו, לא הולך פה. דניאל ישרמוטה, דניאל. חתיכת זמן, לא חושב שם, מתקמת. נהנה לי. Round start. מה זה? אני כולי תקוע, אחי. הנה בייגל עם המיינים שלו, כן, 20 זה- זה לא אני, אחי, זה טיילר. זה שוטגן אופי, אחי. הרג אותי גם. עם 4. יואו, בוטשר עם 4. מה זה, אחי, אתה מרחף, אחי, אתה... יואו! כדי? אחד על המנוף, איך אני שונא שזה על המנוף, הדיסקית? שונא שזה קורה. איילר. Round start. טיילר, תפסיק עם המוקשים, בסדר? בונה. אם אתם רואים מוקשים, לפוצץ אותם, לירות עליהם. אנטוניו, אני שונא אותך. לירות על המוקשים, בסדר? אני לא מבין אותי בשביל...
יואו! מי זה? מי? בוטשר, בוטשר. בוטשר. ביי אחי, זה יהיה רע אחי. אוי! איזה זונה. כבר מה? מתת ינוב ליטאי? לא בסדר. מה זה אנחנו שקופים? איפה הוא? חבר'ה, תדווחו מיקומים, איפה הוא? טיילר, אתה משחק או שאתה FK? אני משחק. מה אתה לא זז? איפה הוא, חברים? אני לא שומע אותך. אופי. בקופי, טיילר. אין בעיה, אני פה. לא, אל תקרוץ לך, אל תיגנו. יואו. איך הוא יורה עליך את ה-RPG כמו איזה מחבל אחי. גם יש לו ספיד מטורף, שתדעו. יואו, עם הפליים, תיזהרו. יש אין לו הרבה פליים. חיים. אין לו הרבה חיים יחסית. הרבה חיים. וואו, עם מיניגן, שי עם מיניגן. יואו, עם RPG. יאללה, נקמה. זהו, טיילר, אתה האחרון. כמה HP יש לך, בוטשר? מה? עלית לי על כל המוקשים ויריתי עליך מלא עם המיניגן, ואתה לא... איפה הוא? מה? איזה... לא מאמין. מה לקפל יאללה לישון? חברים, לילה טוב. יאו אחי. יאללה, לילה טוב.